אתה לא מתרצה בקלות ממה שאולי אנשים קוראים לו יופי. זה לא מספיק. נופש, ים, שדות. זה יפה, זה מרגיע אותי, אבל זה לא יותר בי את ה... זה לא מדגדג לי בצבעות. יש בהם לכלוך ובלגן ותעשייה, אבל יש שם... יש שם חומר, שמזה אפשר לדלות, שמזה אפשר לשאול מה יפה.